העובדה שאני שירתי 30 שנה בצבא, העובדה שמה שזרק אותי לתוך הפוליטיקה שלא רציתי אותה זה המלחמה האחרונה. אני חושב שהכי הרבה ניסיון יש לי בתחום של הביטחון, לי, באופן אישי. אני חושב שבתחום הזה אני יכול לתרום יותר מה שכל תחום אחר. תוכל להסכים להיות מספר 2 במשרד הביטחון? לא לזה אני מתכוון. ביטחון פנים? תשמע, יש הרבה מאוד תפקידים במדינת ישראל שהם חשובים. ביטחון פנים חשוב. אני חושב שמערכת החינוך חשובה נורא. היום החינוך הוא לא חינוך. היום מלמדים, לא מחנכים. אתה יודע מה ההבדל בין חינוך למלמדים? היום מלמדים מחשבים ומלמדים מתמטיקה. ערכים. לכבד את המסורת שלנו, את הדגל שלנו, את ההמנון שלנו. הכל הפך להיות ציני. את זה איבדנו. לכן אין חינוך, מלמדים. צריך להחזיר את החינוך. תשמע, מה פתאום יש כזאת אלימות ברחובות? זה לא פתאום. אלימות? כן, ברחובות. תשמע, לפני כמה שנים ילדים הלכו לדיסקוטק לבלות בלילה, ההורים לא דאגו. היום זה, אתה לא יודע מה ילד חוזר. על כל דבר מוצאים סכין, דוקרים. זה לא היה פה לפני 10 שנים. לא היה? לא. אני לא חושב, אני חי פה, אני יודע. עכשיו, זה התחיל בחינוך. זה מתחיל שמה. זה לא פתאום. תשמע, היום הורים פתאום התחילו לנהל את בתי הספר. חמורים כבר חושבים, ההורים יגידו על זה. ומעט ינהלו לך צבא. זה גם ככה. הצבא לצערי הרב. תשמע, מה שאני יודע לתרום יותר טוב מדברים אחרים, אני לא בטוח שאני יכול להיות שר בריאות טוב, אני לא כל כך מבין בזה, אני בקושי בריא בעצמי, אז מה אני מבין בזה? ביטחון, יש משהו? יש הרבה דברים. אנחנו, מה, עוד לא תפסנו את הדוב, אתם רוצים להתחיל לחלק את האור שלו, מה? בוא נעבור את הפריימריז, בוא נעבור את הבחירות, אחרי זה נדבר על... יש 100,000 מתפקדים, אני רוצה לקבל 120,000. תקבל 70,000 וזה מספיק. מה שיבוא...